שלום, שמי אסף נוי, מנהל השירות בחברת אלכסנדר שניידר. היום אני רוצה להציג לכם את סדרת Easy Pass של חברת STA Firestop, המאפשרת ללקוח לקבל את המענה האופטימלי בכל הקשור למיגון אש על תעלות הכבילה. המוצרים העומדים בכל התקנים המחמירים המחייבים מיועדים למנוע את התפשטות האש ומצמצמים את נזקי הדלקה. דרך הפעולה של המוצר היא פשוטה ונוחה, הקבלים עוברים בתעלה, בצורה קלה וחופשית, בשעת שריפה יש בפנים חומר שמתרחב ואותם מיידית את מעבר האש והאשן. ניתן לראות פה מוצר שהתקנו ממש על הקיר, להראות איך זה נראה בשטח. יתרונות המוצר, עיצוב המונה התפשטות האשן והאש, גמישות תפעולית, ניתן להוסיף או לבצע שינויים לאחר סיום הפרויקט, להוסיף עוד קבלים, להוציא קבלים, אין צורך לבצע שום קדיחות, איתומים וכולי. המוצר מגיע במגוון גדלים בהתאם לצורך, בין קבלים בודדים לבין קוטר יותר רחב של מאות קבלים לפי מה שנדרש. המוצר נבדק ואושר לפי תקני הבטיחות הישראלים והבינלאומיים. למידע נוסף ופרטים אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר באתר או בטלפון. תודה.